לפעמים קשה לקרוא את הכתובת על הקיר, דווקא מפני שהיא נמצאת שם, כשאני מנסה להבין מדוע קורה את זה כמובן מאליו. קטי? בסדר? חום שלך ממש עלה. זה רק חום. אל תגידי לי, זה רק חום. בסדר, יותר טוב? מה? אני לא מבינה מה שאת אומרת. אני זוכרת. את זוכרת שהיינו בים? בטח שאני זוכרת איך שהיינו בים. איך ששיחקנו בכדור, ואיך שהסתכלנו על הבנים החמודים שעברו שם. זה היה פשוט קסום. And she will be loved. And she will be loved. קייטי, קייטי לא, אמא! קייטי בבקשה לא, אמא, אמא בואי מהר, המצב מתדרדר. אמא, אמא בבקשה בואי! קייטי, די. קייטי, אני מצטערת, אני אוהבת אותך, בסדר? אני מצטערת על הכל.